אנחנו ממשיכים עם עשרה בטבת, יום הזיכרון, היום שבו אנחנו צמים ואבלים, יום הזיכרון, צמים ואבלים על המצור על ירושלים שהחל, על תרגום התורה ליווני, על מיטתו, פטירתו של עזרא הסופר, ועוד צרות גדולות שהגיעו לעם היהודי, ולכל אחד ואחד מאיתנו יש לנו את הכבוד להגיד בוקר טוב לגאון הרב שמואל אליהו. שלום שלום. רבה של צפת, אחד מגדולי ישראל, כבוד הרב, צום עשרה בטבת, ואנחנו צמים, אבל לא תמיד אנחנו יודעים, כי אנשים בוגרים, על מה לחשוב כשאנחנו צמים. הדבר הכי חשוב לחשוב, שזה קודם כל לא סיפור היסטורי מהעבר, זה סיפור מההווה. זאת אומרת, חכמינו אומרים שאנחנו למדים, צמים על דברים שקורים בימינו. לא על דברים שקרו בימיהם, זאת אומרת, צמים על היום שבו נבוכדנצר הטיל מצור על ירושלים, אבל אם בימינו למשל יבנה בית מקדש, או בזמן בית שני שהיה בית מקדש, לא צמו, מכיוון שלא היה את הסיבות לצום. אנחנו צמים היום כי יש היום את הסיבות לצום. והסיבות לצום זה ההבנה ש... את בית המקדש לא החריב טיטוס ולא נבוכדנצר. החרבנו אנחנו. אנחנו מצביעים על עצמנו. נכון שבפועל הם הדליקו את הלפיד ששרף את הבניין, והם אלה שרצחו את רוב עם ישראל, כל אחד בתורו. אבל מי שנתן את הבסיס לדבר הזה זה אנחנו, בהתנהלות הלא נכונה שלנו. אז זהו, הרב אומר באמת, זה לא משהו שקרה אז, זה משהו שהוא קורה היום, אבל אנשים נמצאים בשגרת יומם, בשגרת עבודתם, בטח עשרה בטבת, שהוא כזה לא מחובר לשלושת השבועות, ולתשעה באב הוא פשוט עומד בפני עצמו, וזה קשה להרגיש את זה, איך זה קשור לחיים שלנו, איך זה קשור ליום-יום, זה קשור למה שאנחנו רצים לעשות. אני אגיד לך, תשמע, קל לי לדבר איתך, מכיוון שאני עכשיו נמצא ברמת הגולן, בין שיעור לשיעור, אני עובר מישיבה לשיבה, את שיעור לקראת עשרה בטבת, וכשאני ככה עומד בחוץ, מסתכל מזרחה, לא רחוק מאיתנו, רואים את סוריה. סוריה זה מדינה שמה שהחריב אותה זה ערכים מקולקלים. תרבות מקולקלת. לקחה מדינה שהייתה חזקה, שפעם אפילו כבשה את רמת הגולן ביום הכיפור. מאיתנו, והפכה אותו למדינת סמרטוט. ואני מסתכל טיפה הצידה, ואני רואה את לבנון, ואתה רואה מדינה שאין שם לחם לאכול ובגד ללבוש, אין שם מים לשתות בברז. אנדרלמוסיה, שבוע היה שם הפיצוץ, החריב שם חצי, לא יודע אם חצי, החריב את שכונה בצור. מה החריב אותם? ערכים מקולקלים, תרבות מקולקלת. הייתה פעם שוויץ של המזרח התיכון. גם אנחנו צריכים לדעת, אם אנחנו לא נתנהל בערכים מתוקנים, המדינה יכולה להיחרב. מה היה ביום כיפור? יום כיפור היינו זכוכים, מלחמת יום כיפור. כן. זכיחות אחרי מלחמת ששת הימים, אדישות, הסורים הגיעו פה ברמת הגולן, כמעט הגיעו לצפת. לא היה רחוק, שעה נסיעה הגיעו. אחר כשעה נסיעה מצפת. כי היינו זכוכים. זה לא קרה לפני 2000 שנה, זה קרה לפני דור. זכיחות, גאווה, ודאי שנת חינם. הם שרפו את בית המקדש. הם הביאו אסון, הביאו את השואה. השואה זה לא המון שנים. זה רק החלטות נכונות. שהרב מדבר עם הבחורים שם בישיבות, מוסר להם שיעור עשרה בטבת, מה הרב אומר בעצם? את מה שאני אומר עכשיו פה, איתנו פה בשיעור, אני אומר להם, דו לכם, אנשים חושבים שטנקים הם אלה שמצילים מדינה ומטוסים, וזה ודאי נכון, בסוף צריך את הטנקים ואת המטוסים. אבל יותר חשוב מהטנקים והמטוסים, זה ההחלטות של הרמטכ"ל, והפיקוד העליון, וסולם הערכים שלהם. אם יהיה להם סולם ערכים מקולקל, שום טנק לא יציל אותנו. שום מטוס לא יציל אותנו. וסולם ערכים בונים בבית מדרש.
דברים כדורבנות, כבוד הרב, הרב שמואל אליהו, רבה של צפת, מגדולי ישראל, תודה רבה, כבוד הרב. תודה לכם, שלום שלום. שלום שלום.